כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, חלום רחוק מכאן. פוסע צעד קטן, נושא את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. פוסע צעד קטן, נושא עיניו אל הבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לא אפשרי, למין סיפור מקרי. פוסע צעד קטן, עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט, עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות, בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך. אנחנו כאן בפודקאסט חדש. לי קוראים טליה כהן, אני מנחה את הפודקאסט. זכיתי להכיר לפני כחודש חברה מאוד מיוחדת, שהחיים שלה חיים לא שגרתיים, לא רגילים בכלל, ומאוד מיוחדת במינה, וקוראים לה לידיה. איך אני אגדיר את זה? סובלת מפוסט טראומה? סובלת אני חושבת שעדיין אף אחד לא באמת יודע עדיין להגדיר את זה. יש כאלה שיגידו פוסט טראומה, יש כאלה שיותר התמקדו על הלם קרב, תגובת קרב. אני חושבת שעדיין ההגדרה היא משהו בעייתי, אבל אין באמת הגדרה עדיין מוחלטת. זה משהו שעדיין מחפשים את התשובות לדבר הזה. אבל בעיקרון, בגלל שנפגעתי בפיגוע ירי בזמן השירות הצבאי שלי, אז אני מוכרת כהלומת קרב, נכת צה"ל, ובהתמודדות. התמודדות כבר 24 שנה ו4 חודשים. את סופרת. כן. יוצא שאני די חודש בחודשו. כאילו, אנשים לפעמים אומרים לי, מה העניין הקטנוני הזה, שכאילו, את זוכרת כל חמישי, הפיגוע שלי הוא היה ב5/8/2001, ותמיד אנשים אומרים לי, מה העניין, מה האישו שאת סופרת? זה דברים שאני אפילו לא, זה כאילו סוג של אוטומט. זה לא שעכשיו נשבת עם לוח שנה וכל פעם אומרת, רגע, 5 לחודש, אז הגוף כאילו מרגיש את זה, הוא חווה את זה. זה גם סוג של ציון דרך לכאן ולכאן. זה כאילו להגיד, עוד חודש עבר עם כל ההתמודדויות והגיהנום שאני צריכה כבר לעבור מאותו יום. ומצד שני גם לנסות למצוא את נקודות האור ברגעים האלה. שחשבנו ביחד איך לקרוא לפודקאסט, אז את באמת, את העלית את הרעיון. זוכרת איזה רעיונות את הבאת בהתחלה לשמות? תזכירי לי. זה היה נראה לי כל מיני, כאילו את הלכת מאוד על אלומת קרב, כאילו מאוד, ואמרת לך שאני לא רוצה את ההגדרה הזאת. ואז התייעצתי עם חברה שהיא אמרה אלומת פז או משהו כזה, ואז פחות התחברתי לזה. כי לאורך כל השנים האלה,
מה שאני נאחזת זה תמיד למצוא את הרגעים הקטנים האלה של האור. הפיצים האלה, לא הגדולים. אז בסוף החלטנו שהשם האידיאלי שלנו זה אלומת אור. יש את האלומת אור באמת שזה עם א', אבל אנחנו התחברנו לאלומת אור עם A. יש פה גם את ההתמודדות של אלומת קרב, אבל יש פה גם את ההתמודדות של למצוא את האורות. את האור לפעמים בכל הרגעים החשוכים האלה. וגם למצוא וגם בעצמך להעיר. נראה לי שאחרי תקופה כזאת, וגם את מטפלת בעצמך, את כבר במסוגלות הזאת כבר להוציא ממך, לעזור לאחרים, במשהו. תסכימי איתי? כן, אני שומעת את זה הרבה פעמים שאומרים לי. אני עדיין לא כל כך מרגישה שאני במקום הזה. למידות לאחרים. אפילו לא עזרה פיזית דווקא לכאלה שנמצאים במצב שלך, אבל הנה, גם הפודקאסט הזה זה עלה כחלק את רוצה במשהו להועיל, להעלות למודעות של אנשים, איך להתייחס. אני יכולה להגיד לך עליי, שבערך ב-23 בנובמבר היה שבוע המודעות לפוסט-טראומה, וראיתי את הסרטון הזה שהוציאו, נראה לי משרד הביטחון. אני הייתי בהלם. כאילו, איזה מצב של חיים אנשים מגיעים, כאילו זה לחיות כל יום במלחמה, אולי אפילו כל רגע, ולהיות דרוך לטריגרים, רק שלא יבוא, לא רעש מסוים, לא מראה מסוים, כל הזמן להיות בדריכות, ובמיוחד לאור המלחמה האחרונה, שהנפיקה לנו כל כך הרבה הלומי קרב, חיילים, שככה איבדו חברים, והיו במלחמה בצורה כל כך, נפגעו נפשית מזה. לא חלמתי שהחיים שלהם יכולים להפוך לסרט, כל רגע ורגע זה התמודדות. שמעתי אחד שעבר פיגוע ונמצא באמת במצב כזה של הלם קרב, אז הוא אמר שאנשים אומרים עליו, סתם עושה את עצמו, או כל מיני תגובות כאלה אכזריות מהסביבה. מי שלא אין לו את העיניים לראות, או לא מבין מה התופעה הזאת, אז הוא אומר, תאמינו לי, אני הייתי מאחל לו, רק דקה אחת שייכנס למוח שלי, דקה אחת הייתי מביא לו. שיחווה את זה. כן, בדיוק. אולי תחווה עומד דקה בזה. אחת, אתה כבר תדבר אחרת לגמרי. אז כן, הייתי רוצה שתשתפי בקטעים האלה, כדי שבאמת זה יעזור לאנשים להסתכל אחרת, ולתת את היחס הנכון ואת העזרה הנכונה לאנשים שנמצאים בהתקף, או אנשים שהם רגישים ועלולים להגיע להתקף שכזה. אני חושבת שהחלק הקשה לא סתם אומרים על כל הלומי קרב שזאת פציעה שקופה. כי לא באמת רואים את זה. תמיד יש מאוד את ההכלה ומאוד את ההבנה כלפי הקטועים, כלפי המשותקים, גם אפילו כלפי השבויים שחזרו, כאילו, יש להם סיבה. יש סיבה למי שקטעו לו עיוור, או למי שישב ושעה בשבי, אבל כאילו ההרגשה שמסתובבת של אין לכם זכות, כאילו, המשפט שמעתי כאילו, ואני שומעת את זה לצערי עד היום, זה כאילו, מי ישמע כבר מה קרה לך? כאילו, וזה להסתובב, וזה בשנים הראשונות, אפילו לא בשנים הראשונות, עד לא מזמן, כשהייתי שומעת דבר כזה, זה היה מרסק אותי, כי הייתי אומרת, רגע, אולי באמת צודקים, אולי באמת אני דפוקה, אולי אני באמת מגזימה. ואז את נכנסת לסרט עם עצמך, כי אני יכולה להגיד שמאותו יום ארור, לא נראה לי שהיה לי לילה אחד שישנתי יותר משעתיים. וזה ברמה של ההתמודדות, זה אפילו לא היומיומית, זה ממש הרגעית. והחלק הכי קשה זה שאת צריכה להתמודד עם עצמך, שפתאום ממקום שהיית
בן אדם רגיל, בלי, כאילו עם התמודדויות רגילות. את פתאום צריכה להתמודד עם דברים הזויים של את לא יכולה ללכת לישון בלילה כי יש לך פלשבקים וסיוטים. את צריכה כל הזמן להסתובב עם אוזניות כי במצב שלי בכל אופן אני לא יכולה לשמוע לא אמבולנסים, לא משטרות. ברמה הזאת של מה זה לא יכולה לשמוע? באותו רגע שזה קורה. אני יכולה פשוט להיזרק לשם. כשאני שומעת אמבולנס, מבחינתי, אני חזרתי ליום של הפיגוע שלי. אני ממש יכולה לחוות את זה ברמה ממש הממשית של זה. כאילו, אני יכולה לראות את אני ממש יכולה לראות את המחבל שעומד במרחק של 8-9 מטר ממני ויורה עלינו. אני יכולה להיות עכשיו באותה סיטואציה עם... אני אתן אפילו דוגמה ממש חוויתי אותה לפני שבועיים. הייתי בעומס נפשי ונסעתי לצפון קצת להיות לבד. ובדרך חזרה החלטתי שאני עושה טיפול במים. עכשיו, בשיא טיפשותי שכחתי שאני חייבת להישאר בשליטה ואסור לי להיכנס לרמה של הרפיה. כי הדבר שבאמת שומר באנשים במצב הזה זה כאילו כל הזמן להיות בדריכות. מהטריגר הבא, מהפלשבק הבא והכל. ומה שקרה כנראה לקראת סוף הטיפול פשוט נרדמתי. ושהתעוררתי לא כל כך קלטתי איפה אני. כאילו התחלתי להיות באי שקט, התחלתי להרגיש שהגוף שלי משהו קורה לו. אחרי הטיפול במים? כן. והמטפלת היא לא, זה היה מבחינתי כנראה חוסר אחריות שלי שלא שיתפתי אותה. והיא לא קלטה מה קורה לי, ואני כאילו באותו רגע ישר ניסיתי מהר לדבר איתה, כאילו ניסיתי להסיח את דעתי. כאילו להגיד רגע, הכל בסדר, אני בסדר, אני בטוב. גם כאילו אני חייבת לחזור הביתה, הילדים שלי מחכים לי, אני בטוב, כאילו ממש התחלתי לדבר לעצמי. ואז כאילו יצאתי מהמים וכאילו אמרתי טוב, אני אתקלח, אני אתלבש ואני אהיה בסדר, ופתאום בזמן המקלחת אני ממש מתחילה לשמוע את הכל בראש, את היריות, את הצעקות, את הצרחות של האנשים שם. ואני כזה אומרת לעצמי, ממש אני מתחילה לדבר לעצמי, הכל בסדר, את עכשיו כאן, את במקום מוגן. את אומרת את זה בקול לעצמך? אני אומרת את זה בעצמי בקול, כן. אני ממש מדברת, אני גם... מנטרה. כן, אני גם לפעמים פתאום מתחילה להרגיש את כי אני ביום של הפיגוע, ממש הרגליים שלי השתתקו, כאילו ברמה כזאת שלא יכולתי לזוז. אז כשאני מקבלת פלשבקים מאוד קשים, ככה זה תוקף אותי, כאילו אני ממש יכולה לראות את הרגליים משתתק, וברמה שאני לא אזיז אותם. אז אני ממש מתחילה כאילו לתת לעצמי מכות ברגליים, ולהגיד הכל בסדר, את בפוקוס. ושיצאתי משם ונכנסתי לאוטו, אני כאילו כל הזמן הזה מדברת לעצמי, הכל בסדר, את בדרך הביתה. והתחלתי באמת לנהוג. עכשיו, בגלל הרגישות הקיצונית לאמבולנסים, אז כשאני נוהגת אני תמיד עם מוזיקה על ווליום מאוד מאוד חזק. כאילו, לפעמים אנשים שעומדים בכביש לידי, כאילו, זה מהירים לי, אבל אני לא מתעסקת בזה. כי מבחינתי זה מה ששומר עליי, כאילו, תתמודדו. כאילו, אני כרגע צריכה לשמור על עצמי, שאם עובר אמבולנס, אני לא מקבלת עכשיו התקף באמצע כביש ראשי. אז... והרגשתי שכאילו משהו לא טוב קורה לי. ואז שלחתי הודעה לחברה שלי, כאילו היא עובדת בתל השומר. אז כאילו גם חשבתי שאני אספיק עוד להגיע שם לטיפול, ואז כאילו גם אמרתי אולי אם היא תהיה שם, היא היחידה שיודעת להתמודד איתי ברגעים האלה. שלחתי לה הודעה אם היא בתל השומר, ואמרה לי בינתיים אני כאן. וזהו, ואז התחלתי כאילו
התחלתי לנעוק כזה במהירות, והרגשתי שההתקף הולך ומחמיר, כאילו ממש אני מתחילה כבר לשמוע כאילו אני ממש מתחילה לחזור לשם, וזה ממש מגיע לרמה של סוג של קוצר נשימה, אני לא מצליחה לנשום, אני כאילו נוסעת ואני שומעת את הכל, והמוזיקה כבר לא עוזרת. ואז למזלי היפה עבר אמבולנס שחתך אותי, וזהו, פה התמוטטתי. טריגר על טריגר, כן, זה לא יכולת לשאת. כבר הבנתי שזהו, כאילו, אני כבר זהו. אין לי כרגע את היכולות כרגע לעזור לעצמי. ואז באמת שלחתי עוד פעם הודעה לחברה שלי, אמרת לה, אני במצב, ממש אמרת לה, עידית, אני ממש במצב לא טוב, אני חייבת להגיע. ונסעתי ממש ברמה מטורפת, כי הרגשתי שאם לא, אני פשוט, אני כנראה פוגעת בעצמי. ממש עברו לי מחשבות שכאילו, זהו, הדבר היחיד שכרגע יכול לעצור את כל הדבר הזה, זה פשוט צי עם האוטו, צי על 200, עכשיו באחד הסיבובים, ותעופי, כאילו, יאללה, סיימי את זה. כאילו, הבנתי שזהו, אני לא הייתי יכולה אפילו להכיל את זה. וכשהגעתי לתל השומר, וכבר זהו, זה היה אבוד. כאילו כבר נכנסתי להתקף שכאילו ממש כבר אי אפשר היה לצאת ממנו. ברמה שזה אפילו מפדח להגיד את זה, אבל ברמה שאת מגיעה להתקף לפעמים אין לך שליטה אפילו על עצמך. כאילו ממש ברמה הזאת שבנסיעה פשוט פספסתי. כאילו הגעתי לתל השומר, כאילו מזל שהיה לי את המזוודה שלי באוטו והיה לי שם בגדים להחלפה, וכאילו הבושה הזאת של כאילו איך אני עכשיו יוצאת מהאוטו. איך אני עושה את זה? אז כאילו ישר, כאילו זה כבר להיכנס לרמה הזאת של לדמיין את עצמך כולך בדם, ואת יודעת בראש שלך, כאילו אני אומרת בראש שלי, אני בתל השומר, אני הכל בסדר, אני במרחב מוגן, תכף עידית תגיע להיות איתי והכל יהיה בסדר, וזה לא עוזר. זה לא עוזר, כי בראש שלי אני שמה, אני שומעת את היריות, אני שומעת את המחבל, וזה לנסות לשטוף את עצמי ובשביל להוציא את הריח של הדם ואת הדם ואת הכל, וזה בלתי יצליח, ואת מרגישה משוגעת. את אומרת בראש שלך, את בסדר, אני יודעת שאני בסדר, אני יודעת שעכשיו אני לא בפיגוע, אני יודעת שאני כאן, כאילו, אז למה אני לא מצליחה לצאת מזה? למה אני לא מצליחה לנקות את הראש שלי? וזהו, ועידית הגיעה, והיא שלחת לי וואטסאפים, איפה את? ואז כבר אמרתי בשביל מה להביא אותה. כאילו, למה שהיא תראה אותי במצב הזה? כאילו, כבר ידעתי שגם נכנסתי למצב אובדני. ולא רציתי להכאיב לה עכשיו שהיא תצטרך, כי התקף כזה, הוא מתחיל, אף אחד לא יודע מתי הוא יסתיים, כמה זמן היא עכשיו תצטרך להיות תקועה איתי. זה בהתחלה אמרתי לה, לא צריך. אבל באמת לשמחתי, היא המלאך שלי, היא גם בטלפון, ככה אני קוראת לה, והיא לא ויתרה, והיא באה והייתה שמה. והיא מלווה אותי כבר 14 שנה, אז ברמה הזאת שהיא היום כבר יודעת מה עושים איתי. היא יודעת מה עושים, כאילו, היא נגיד, היא לא במקום הזה שעכשיו היא תשאל אותי מה את צריכה. היא תנסה, היא תבוא והיא תנסה לחבק, היא תראה שזה קשה, אז היא תנסה לגעת. היא כבר יודעת לבדוק אם הרגליים משתתקות, אם אני צריכה מים. וזה קשה. כי זה מאוד קשה, כי כמה שאני יודעת שאני במקום מוגן, ואני יודעת שהיא אוהבת אותי, ואני יודעת שאכפת לה ממני, אבל זה לא נעים. זה לא נעים שגם בן אדם שאת מאוד מאוד אוהבת, שהוא רואה אותך מצב כזה. אני אומרת לעצמי, רגע, אני אימא, יש לי ילדים, כאילו, יש לי חיים, אני צריכה להיות חזקה, אני לא יכולה עכשיו להיות סמרטוט, אני לא יכולה עכשיו להיות זרוקה על הרצפה ולהגיד לעידית, תעזרי לי להיכנס לשירותים, או עידית, תשטפי לי פנים, או עידית,
הרגליים לא משתתקות, אני צריכה שתגיעי לי, זה משפיל. זה משפיל, כמה שהיא תיתן לי את ההרגשה, באמת, הכי טובה שיש בעולם. זה משפיל, אני לא רוצה. אני רוצה שחברה שלי תראה אותי כחברה, לא שהיא תראה אותי כנטל, או כתיק. וזה באמת, לזכותה היא באמת, אני זכיתי פשוט בבן אדם מדהים, היא בחיים לא תיתן לי את ההרגשה הזאת. ההפך, שאני אגיד לה, די, אני תפוקה ואני נטע, להפך, תגידי מה פתאום, ותפסיקי והכל, אבל זה הרגשה שלי. זה הרגשה כאילו, שאת לא יודעת, את לא יודעת איך לצאת משם. את פשוט לא יודעת, את אומרת, כאילו זהו, עכשיו נכנסתי כאן, אבל איך אני יוצאת מכאן? ואת נכנסת למקום כזה של לצאת ממנו לבד, זה ברמה של קשה עד בלתי אפשרי. אם אין לך את המישהו הזה שבאמת מסוגל לתמוך בך ולהיות איתך שם ברגעים האלה, ולעזור לך לצאת מההתקף. ובאמת לשמחתי היום, כאילו בגלל שעברנו כברת דרך, היא באמת יודעת, זה יכול להיות, היה קטע שממש לא יכולתי להכיל את הכאב וניסיתי לחתוך את עצמי. כי לפעמים החתך הכאב הפיזי הזה הוא מרגיע את הכאב הפנימי. ממש הגיע למצב שהיא נאבקה ממני לקחת את זה ממני. וזה היה להיאבק בי ממש פיזית ולהחזיק אותי חזק שאני עכשיו לא אעשה שטויות, וזה... זה מדהים איך המוח שלך חושב במקביל באותו רגע. מצד אחד, הישרדותי, שמישהו יעזור לי לצאת מהמצב הזה. מצד שני, לתת לזה להיות. הנה, את אומרת אפילו לחתוך בבשר החי כדי לא להרגיש את הכאב הפנימי. כאילו, כל המחשבות האלה הן במקביל. ותכלס, את אומרת שבכל התקף את חייבת עזרה של מישהו מבחוץ, שיבוא ויוציא אותך מהמצב הזה? לרוב כן. למרות שאתמול בדיוק הייתה לי שיחה עם עידית, אז היא אמרה לי שאני כבר היום, בשנים האחרונות, אני במקום שאני כן מצליחה הרבה פעמים לעזור לעצמי. לצערי הרב, אני כבר 24 שנה בזה, אז קצת, יש לי כבר את הארגז כלים שלי. אבל כן, שאני מגיעה לקצב, כאילו שאני מרגישה שאני מתחילה להגיע לקצה שזה כבר מעבר ליכולת שלי, אז זה המקום הזה של עכשיו אני צריכה להקפיץ. וזה גם החלק המאוד קשה של למצוא מי האנשים שמסוגלים להיות איתך שם. מי מסוגל להיות איתך ולהכיל אותך, כי זה גם אחד הפחדים שאתה מפחד לאבד את האנשים היקרים האלה. נגיד, אני בחודש האחרון במצב של מחשבות אובדניות ממש ברמה היומיומית, כאילו יש לי פלשבקים ברמות קיצוניות וטריגרים ברמות קיצוניות שמצאתי עצמי מאוד מאוד בקצוות. למה דווקא בחודש האחרון? באמת זה משהו שגם אני ניסיתי להבין. אתמול באמת ניסיתי לשאול את עידית אם יש לה איזשהו רעיון. אני לא יודעת להסביר, יכול להיות שזה עומס. אני התגרשתי לפני 1.5 שנה, אני מגדלת את 5 ילדים שלי לבד. אני לא ישנה יותר מ1.5 שעה בלילה, במקרה הטוב. ואנחנו חיים במדינה כזאת שלא חסר טריגרים. אם זה אמבולנסים, או שאם זה מספיק עכשיו אפילו להיות בבית חולים, ללכת לקבל טיפול ופתאום לשמוע את המנקה הערבייה מדברת בערבית וזה פלשבק, כאילו כל מיני טריגרים מאוד קטנים שמביאים לקצה. אבל החודש האחרון הוא היה יותר מדי קשה. עידית אתמול זרקה שאולי השערה גם שלא טוב לי להיות לבד. ימים שילדים נגיד לא איתי, אז
היא קלטה שאז יש יותר את ההתפרצות הזאת של האובדנות. אבל תמיד יש את הפחד הזה, כאילו, אני בטוח, אם היא תשמע את הפודקאסט הזה, כנראה שהיא תוציא לי הוצאה להורג על זה שאני מדברת עליה. מה שאת לא הצלחת לעשות לעצמך. כן, כן. תמיד אומרת שהיא תהרוג אותי, אז יכול להיות שהיא תחסוך לי את הבלגן. לא, היא בטוח תהרוג אותי. כאילו, בדיוק עכשיו שלחה לי הודעה שאני מגזימה מקודם. אבל אני יכולה להגיד שהמון היום אני על הרגליים שלי בזכותה. היא בחודש האחרון, היה לי התקף מאוד מאוד קשה, חוץ מההתקף האחרון שהיה ביום חמישי, היה לי התקף לפני חודש גם, זה היה מוצאי שבת. התקשרתי לרופא שלי, בעיניי הוא המלאך שלי כבר 22 שנה. אמרתי לו, מיקי, אני הולכת לפגוע בעצמי. ואז הוא כזה, מה לעשות? לבוא, לא לבוא, מה את צריכה? אני חושבת שכל עניין אני תכף אחזור לכל העניין של האובדנות, אבל נגיד באמת באותו מוצאי שבת פשוט, אני חושבת שפעם ראשונה שהיה לי אומץ להגיד לי, עידית, אני צריכה שתשמרי עליי. לא מהמקום, תמיד זה היה כזה, עידית, אני פוגעת בעצמי, אני חותכת את עצמי, אני הולכת להתאבד, ואז היא כזה, אז רגע, מה צריך? ואני חושבת שמה שהיא לימדה אותי בשנתיים האחרונות זה, תבקשי את העזרה לפני שאת מגיעה לשם. לא להגיע לקצה. כן, תקשרי אליי, תגידי לי, עידית, אני צריכה חיבוק, עידית, אני צריכה שתהיי איתי, עידית, אל תגידי לי, עידית, אני רוצה להתאבד, ואז תהיי איתי. וזה משהו שהיה לי מאוד קשה, כי חשבתי שרק ככה אנשים יאמינו לי. כאילו, כי מה, אם עכשיו אני אתקשר לעידית ואני אגיד לה, עידית, תקשיבי, יש לי פלשבקים, ועכשיו עבר לי אמבולנס לידי, והמוח שלי מתפוצץ מקולות של ירי והכל. אני צריכה שתהיי איתי, כאילו זה מבחינתי היה מרגיש, כאילו מה אני עכשיו אטריח אותה על דבר כזה? כאילו מה, יש לה חיים, יש לה הכל, מה אני אטריח אותה כאילו? אז כאילו איפשהו בתוך המיינד שלי, כאילו הבנתי של מתי אנשים באמת יהיו שמה? שאני כבר אגיע לקצה. כוח נפש. כן, ממש ככה. אז אני אתמודד, אז כל פעם הייתי מנסה להתמודד לבד, ואז כאילו הייתי מגיעה לקצה שלי, ואז זה כאילו, עידית, אני אומרת לחתוך את עצמי, אני אומרת לפגוע בעצמי, כאילו, אבל אז זה כבר היה מאוחר מדי לבוא ולעזור לי. אז היית אומרת, רגע, אבל למה לא ביקשת לפני? כי פחדתי. כי למשל, אחרי אותו מוצאי שבת לפני חודש הייתי אצלה, והיא באמת נסעתי אליה, אני גרה בפתח תקווה, היא גרה במודיעין, נסעתי אליה, ואני יודעת שזה לא פשוט לה. והיא הייתה צריכה לצאת, והיא ישבה איתי עד 2:30 בבוקר, וטיילנו, ודיברנו, והלכנו, שתינו מילשק והכל, ואחרי זה היא ראתה שאני בסדר קצת יותר אסופה. ובאמת, כאילו, אמרת לה, טוב, אני יכולה לנסוע הביתה, ושבאתי לצאת עם מודיעין, פתאום אמרת, רגע, אני הולכת לפגוע בעצמי, כאילו, ראיתי שאני מתחילה לנסוע כאילו כבר על 200, אמרתי, רגע, אני לא במקום עכשיו לעלות על ההגה ולנהוג, אני לא, כאילו, אם אני נוסעת הביתה אני כנראה פוגעת בעצמי. עשיתי פרסה עכשיו, היא כמה פעמים אמרה לי, אולי תעלי תשני, בואי אני אסדר לך מקום, ולא רציתי, כי מאוד חשוב לי שאף אחד לא יראה אותי במצב הזה, למה אני צריכה שבעלה והבן שלה יראו אותי? אז אמרתי, רגע, עכשיו מה אני עושה? אז פשוט עשיתי פרסה, והבנתי שכאילו ללכת לבית חולים, תמיד אומרים שאתה במצב, אז איך לבית חולים, אבל בית חולים הוא הכי טריגר שיש. כאילו, לא מזמן הייתי באיזשהו דיון בכנסת, וכאילו, אמרתי להם, אין לנו מקום ללכת אליו. כאילו, בשביל ללכת לבית בטוח, אנחנו צריכים להיכנס למיון, בשביל לעבור פסיכיאטר. עכשיו, אבל כשאת נכנסת למיון, את רואה אמבולנסים, את רואה אנשים פצועים, זה אימא של הטריגרים והפלשבקים, אני לא יכולה להגיע לשם. ואני צריכה ברמה המיידית, אני לא יכולה עכשיו להגיע למיון ולשבת ולחכות שפסיכיאטר יראה אותי. אני צריכה מקום כרגע במקום המיידי, להיות במקום בטוח, שאם אני עכשיו הולכת לפגוע בעצמי ברמה המיידית, יש מישהו שם, שיהיה שם. אמרתי, אז רגע, מה אני עושה? אז באמת פשוט באותו רגע, היא אפילו לא ידעה את זה, פשוט עשיתי פרסה. הכנתי את האוטו שלי מתחת לבית של עידית, ופשוט ישבתי שם כל הלילה. כל הלילה ישבתי, וכאילו, ואז את מגיעה למצב שאת פתאום צריכה שירותים, את אומרת, רגע, מה אני עושה? 4-5 בבוקר אני צריכה שירותים. אז את מתחילה להסתובב כמו מטורפת בחוץ, לחפש שירותים.
ואף אחד לא חושב על הסכנה שיש לאישה שהיא תחת התקף והיא לא כל כך קולטת מה עובר עליה ואין לה שליטה על עצמה, ושהיא מסתובבת בלילה. היא טרף קל. כנראה אנחנו נדבר על זה יותר בפירוט בהמשך, אבל זה מחירים נלווים שאת משלמת עליהם בהמשך החיים הדבר הזה. ומצאתי עצמי נכנסת שמה לשירותים ולוחצת על הטלפון 100 שאם מישהו עכשיו יתקרב אני ישר מתקשרת למשטרה, ונכנסתי לשירותים, ואז עוד פעם חזרתי לאוטו ונשארתי באוטו עד כזה 7 בבוקר. ידעתי שהיא צריכה לקום ולנסוע כי עובדת בבית חולים. אז התקשרתי אליה ב7 בבוקר, אמרתי לה, עידית, אני כאן באוטו ואני לא יכולה לנהוג ככה הביתה, אני צריכה לבוא איתך לתל השומר. אז באמת היא באה והיא לקחה אותי, הלכתי איתה, ובאמת נסענו לתל השומר, הלכתי לרופא שלי, הייתי תחת קצת המעקב שלו, שאלתי שאני קצת במצב טוב, אז סיכמנו שאני אלך הביתה קצת להתקלח ולהתארגן, והאוטו שלי נשאר במודיעין אצל עידית. אז באמת לפני שהיא סיימה את העבודה, חזרתי לתל השומר ונסעתי איתה באמת. ושוב, זה עוד פעם כאילו, אני כן במצב לחזור, אני לא במצב לחזור, מה לעשות? אז אני תמיד באמת זכיתי במלאך מאוד, מאוד אחראי, כאילו, היא פולניה קלאסית, של כאילו, אכלת, שתית, מה עשית? אז כאילו, הדבר הראשון שעשינו שהגענו למודיעין זה קודם כל, את עכשיו אוכלת. אז זה ללכת ולאכול ולשתות ולבדוק שאני באמת במצב סוג של שמור, לפני שאני חוזרת הביתה. הם הילדים באותו זמן. הם היו אצל אבא שלהם, ביקשתי ממנו שיקח אותם, כי אני מאוד מאוד שומרת על זה ברמה קיצונית, שהילדים שלי לא יראו אותי בהתקפים. שאם זה אומר מבחינתי לישון באוטו, אם זה אומר שזה אחד הדברים שבדיוק אתמול עידית אומרת, שזה היה הקושי מלצאת מההתקף, כי הייתי צריכה מקום מוגן להיות בו, וגם לא יכולתי לחזור לבית, כי הילדים שלי היו בתוך הבית עם האבא שלהם. אז כאילו זה להישאר באוטו, כאילו זה סוג כזה שאת לא מצליחה לצאת מהמצב הזה. וזה גם כל הזמן כאילו לדעת שאני צריכה את עידית, אבל גם כאילו כל פעם להגיד לעצמי בראש, תשמרי, אל תביא אותה לקצה, שלא יימאס לה ממך. כי אם יימאס לה ממך, ואם היא תתעייף ממך, כאילו מה יהיה איתך? כאילו הפחד הזה גם, כאילו המוח שלך צריך לעבוד בכל כך הרבה מישורים, כאילו איך להגיד לעצמך, אני לא במקום של הפיגוע, אני כאן, אבל גם בו זמנית, איך אני שומרת לא לעייף את עידית ולא להביא את עידית, כי מה יקרה אם היא תתעייף ממני? מה יקרה אם היא יימאס לה ממני? הרי להרבה אנשים נמאס ממני במהלך החיים. וזה להסתובב ברחובות. ושאין לך את הבן אדם הזה שמכיל, אז את כאילו כבר מגיעה לאפיסת כוחות. את אומרת, זה לא רק שעכשיו אני צריכה לשמור על עצמי. אני גם צריכה לשמור על עידית מפניי, כאילו, שלא להביא אותה לקצה, אני אגלה לך סוד? כן. סוד אחד או... זה כבר לא יהיה סוד. לפני כל עם ישראל. בפעם הראשונה, התחלנו להכיר קצת יותר לעומק, רק לפני כחודש. ואז נודע לי על הנטייה לאובדנות, יחד עם הפוסט-טראומה הזה וההלם קרב. תספרי דרך איפה הגענו, למה הכרנו ככה. תתחילי מזה, ואז יהיה... לא, אבל את רוצה את הפאנץ', לא? את לא סקרנית לדעת? לא, ככה ידעו איך הגענו, כאילו למה... מאוד חשוב לי לא לצאת מההקשר, כי זה בהקשר למה שאמרת עכשיו. אז אחרי זה נחזור לסיפור. כן, זה לא סוד. זה לא סוד. קודם כל הפאנץ' ואז הסיפור. הפאנץ' הוא שאת אמרת על עידית שאת מפחדת לא לאבד אותה, כאילו, לא להביא אותה לקצה, שלא יימאס לה ממך. שלי נודע שאת סובלת מהלם קרב, אז בעקבות זה נטייה לאובדנות,
דבר ראשון, כל המנגנוני הגנה אצלי, נעמדו. רגע, תעצרי, תבחני, לא להתקרב, לבדוק היטב, אולי אפילו מראש ליצור דיסטנס, כי זה מאוד מרתיע. עכשיו, למה מרתיע? יצא לנו לדבר על זה הרבה. מרתיע או מפחיד? אותי זה הרתיע, קשה להפחיד אותי. אני לא ככה, אחת שלוקחת סיכונים, שאלת אותי אם זה הפחיד אותי, נכון? כן. הפחיד? זאת הייתה השאלה שאלתי אם שלך? זה הפחיד או הרתיע, כי את אמרת הרתיע, אז שאלתי האם זה הרתיע או רק הפחיד אותך. לא הפחיד אותי כמו הרתיע אותי, כי אני לא אוכל לתת לך את המענה שתצטרכי. עכשיו, אם יש מישהו לידי שצריך עזרה, ואני לא יודעת מה לעשות איתו, אני חסרת אונים במצב של יאללה, איך הבאתי את עצמי למצב הזה? אז אני מלכתחילה מעדיפה לא להכיר, לא לדעת, תשארי יד במקום שלך, אני אשאר בעמדה שלי, זה לא שחסר לי עכשיו אנשים בחיים, ונשמור על הדיסטנס. אבל ממה זה נובע, הרתיעה הזאת? רק מדבר אחד. חוסר מודעות. יפה, או במילה פחות נחמדה, בורות. אני קוראת לזה בורות. אני לא ידעתי דבר וחצי דבר על פוסט-טראומה, ועל כל התופעות האלה. לא הכרתי אנשים כאלה. חוץ ממך, אני לא מכירה, לא, סליחה, אני כן מכירה. במקרה, אח של אמא שלי, הוא הלום קרב ממלחמת שלום הגליל, שנים רבות. כאילו, זה היה סיפור במשפחה למה הוא שקט? כי הוא בהלם קרב, חברים שלו נהרגו במלחמה לידו, והוא רק שמה, כאילו, הוא חי כל הזמן בפלשבקים של פיצוצים וזה, לכן הוא כל הזמן חי לבד, טיפוס מבודד, זהו, כאילו, זה דוד שאף פעם לא היה לנו קשר נורמלי איתו. ידענו על קיומו, אבל לא הייתה תקשורת איתו. הוא היה בעולם משלו. מה הוא? בעולם משלו. כן, בדיוק. אז עד שהכרתי אותך, חשבתי שזה הלם קרב, זה פשוט אחד שחי בעולם משלו, מנותק מהסביבה, וזהו. עכשיו, זה לא... עוד פעם, זאת ההיכרות היחידה שלי, ואמרתי לעצמי, יאללה, כאילו, אני לא יודע מה לעשות. מה, אני צריכה גם שהיא תצליח להתאבד בגללי? בגלל שלא הגשתי לה את העזרה? עדיף. רחוק מתוק. את זה לא סיפרת לי. נכון, הנה. אז עכשיו? שזה יש פודקאסט. שזה אנחנו עושים בפודקאסט, יש לך פה... נראה לי אני אתחיל להביא את כל האנשים בחיים שלי לפודקאסט, ואולי אני אגלה עוד דברים איך הם ראו אותי או חשבו. כן, אבל עברו הרבה מים בנהר, והרבה הודעות בוואטסאפ, והרבה שיחות איתך. ולאט לאט אני מתחילה להכיר את העולם הזה, והאמת התחלתי גם לראות ביוטיוב כל מיני סרטונים על אנשים אחרים גם כן שחווים את התופעה הזאת, ולחשוב, וואו, באיזה היקף, זה כבר לא רק אחד זה כבר הרבה, במיוחד בשנתיים האחרונות הצטברו. קיבלתי מתנה, באמת מתנה שאני מודה עליה לבורא עולם, שאני זכיתי שיש סביבי אנשים מדהימים, באמת מדהימים. יש לי את הרופא שלי, שהולך איתי שאין לי מושג איך הוא עדיין סובל אותי באמת. אני מעריצה אותו, כל פעם אני אומרת לו, מיקי, אין לי מושג איך אתה סובל, תמיד אומר לי רק המוות יפריד בינינו. הוא הולך איתי, היה לי 22 שנה באש ובמים, אם זה ב-12 בלילה, מיקי אני רוצה להתאבד, אם זה לשבת איתי על קשרים בניסיונות אובדניים, אם זה למצוא אותי בבתי חולים, אם זה לחפש אותי ברחובות. לשבת על גשרים בגימל. כן, כן, על גשר. היו לי שנים... דרכים יצירתיות. אני תמיד, לי לא הייתי מותר להגיד את זה בפורום, כשהוא לא יהרגו אותו. אבל אחד הדברים שתמיד אמרתי לו, מיקי, אם אני מתאבדת זה כאילו על גשר, כאילו, יאללה, לזה מכונית תרסק, לא, בלי פלטות. כאילו את יכולה אם תראי בעצמך לפספס, אם זה טיפלי מאיזשהו בניין, את יכולה רק להישאר צמח, משותקת. והפך לאנשים מאוד קשה, אבל לי ולמיקי יש את ההומור השחור שלנו. לאנשים מהצד כאילו מאוד, כאילו, מה נסגר? הוא פסיכיאטר. כאילו יכול להיות לנו, לידי, אם את מתאבדת, עשית רק מקומה 22 ומעלה,
כי כבר ראיתי כאלה שמתחת ל-22 נשארו צמח, נשארו זה, תעשי טובה, אם כבר, לכי עד הסוף. עזרי לי. כן, זהו, לשם אני לא יכולה, כי שם היה הפיגוע שלי, אז כזה... באמת? אתה יודע שלא נכנסנו לפרטים שם, כאילו, איפה היה, מה אני היה? אגיד לך את האמת שאני אף פעם גם לא נכנסתי לזה, גם לא עם המטפלות שלי. אני חושבת שפעם ראשונה שדיברתי על זה ממש, זה היה בהתקף שהיה לי לפני שבוע וחצי עם עידית. פעם ראשונה היה לי אומץ לבוא ולהגיד, עידית, אני רוצה לספר לך מה היה שם. יש לי הרבה חלקים מאוד מאוד עדיין מחוקים ומנותקים משם. אף פעם לא הסכמתי לפתוח את זה, גם לפני המון שנים יש אדם מאוד יקר בשם פרופסור קליינוז, שהלכתי אליו לעשות היפנוזה. תעשה לי היפנוזה, אני רוצה להבין מה קרה לי פה ומה קרה לי בפיגוע שם, ואיפה הייתי בחלק הזה. והוא ניסה לטפל בי, ואז הוא אמר לאישה מאוד מאוד יקרה לי, אמר לה, דורית, בלידיה אסור לטפל בהיפנוזה. היא חייבת כל הזמן להיות בשליטה. היא אסור, כאילו מה שהיא זוכרת, היא זוכרת, מה שהיא לא זוכרת, זה לא טוב כנראה שהיא תזכור, ובאמת, הוא לא הסכים לעשות לי היפנוזה. כל כבוד על האחריות. כן. שוב, אמרתי שאני באמת, היה קשה להגיע אליו, אבל הרופאה שלי, דורית, שהיא אחד האנשים הכי מדהימות ויקרות לי בחיים, אני באמת אוהבת אותה אהבת נפש, היא הייתה שומרת עליי ממש ברמה של כפפות של משי. כאילו, היא הייתה דואגת שהמטפלים הכי טובים יטפלו בי. כאילו, את לא תלכי לאף אחד, את תהיי אצל פרופסור קליינוז, שהוא יחליט אם את כן תעשי היפנוזה, או שאת לא תעשי היפנוזה, כי אני רבתי איתה, אני רוצה היפנוזה ואני רוצה היפנוזה, והיא אמרת לי, הוא יחליט אם את עושה היפנוזה, היא גם מאוד החזיקה ממנו. ושהוא אמר לה שלא, היא עמדה על שתי הרגליים האחוריות שלה, והיא לא הסכימה לי. כאילו, וכל דבר זה לשמור ברמה הזאת של... זה מדהים, אני באמת אוהבת את האנשים שבחיים שלי, אבל פתאום שאני מדברת עליהם, אני מבינה כאילו באמת כמה אני ברת מזל, שברמה הזאת, הרופאה שהיא המנהלת של כל הרפואה המשלימה בתל השומר, והיא הייתה ממש בודקת מי המטפל שמטפל בי, שעושה לי נגיד את הדיקור או את הטיפולים, ולשמור שהמטפלים שלי ידעו שאסור לי להירדם. שאם אני מקבלת התקפים, מה לעשות איתי ברמה הזאת שלאחרונה, עכשיו המצב שלי מאוד החמיר, וקשה לי לעשות דיקור עם עוד אנשים, כי באמת, אחרי מה שקרה לי בחודש האחרון, אסור לי להירדם, אסור לי הכל. אז זה היה ממש לפני איזה 3 שבועות, מקרה כזה שביקשתי עם המדקרת שאמרתי, תקשיבי, אני חייבת חדר לבד. בחדר לבד אני יכולה לדבר בטלפון, ואני יכולה לשים מוזיקה, כאילו להיות כל הזמן בשליטה שלא להירדם. היא אמרה לי, אין. אז אמרתי, טוב, אז תפתחי לי את החדר של דורית. אז היא אמרת לי, לא, היא לא, אסור, היא לא מסכימה. אמרתי לה, תפתחי לי. כאילו, כי ידעתי ששם, מעבר לזה שזה חדר לבד, זה סוג של מרחב בטוח שלי. זה מקום שאני מכירה אותו כבר כמעט 20 שנה. הנוכחות שלה שם, אני כאילו היום ברמה הזאת שאני במצבים של התקפים, יש אנשים ספציפיים בחיים שלי, שאני ממש מצליחה לשמוע אותם ולהרגיש אותם. וכאילו שאני, לאחרונה באמת, הם כבר המטפלות הבינו שאני עושה את הדיקור בחדר שלה, כאילו, אני יודעת ששם היא שומרת עליי. גם אם היא לא פיזית שמה, היא שומרת עליי. וכאילו, לפעמים גם כשאני מתחילה להיכנס, אני אומרת, עכשיו, אם עכשיו דורית הייתה פה, היא הייתה נותנת לה חיבוק. ואם עכשיו, זה למצוא את עצמך שאת כל היום, כאילו בגלל זה גם זה מותשות, את כל היום צריכה לחשוב, איך אני שומרת על עצמי? מה אני יכולה לעשות? רגע, עכשיו הגעתי לתל השומר, אני יכולה לעשות דיקור? אני לא יכולה לעשות דיקור. אני במצב אובדני, אני לא במצב אובדני. כאילו, אני יכולה להגיע ואני יכולה לראות, רגע, בעצם לא, היה לי לפני איזה חודשיים דבר כזה, הגעתי לעשות דיקור, והרגשתי שאני מתחילה להיכנס להתקף, ודורית לא הייתה שמה. עכשיו, המטפלות החדשות לא מכירות אותי, אני גם אין לי רצון לבוא ולהיחשף בפניים. לא מסתובבת כזה עם איזשהו שלט על המצח, אני לידיה מתמודדת עם התקפים מאוד חמורים, אובדנים, בואו תצילו אותי. אני דווקא ההפך, אני מאוד משתדלת לשמור כזה
הפוקר פייס שלי, כאילו, שאף אחד לא ידע. כאילו, אני חושבת שהחלק הכי קשה שהולך להיות לי בפודקאסט הזה, זה החשיפה. זה מדהים, אנחנו מכירות חודש וקצת, ונראה לי שאת יודעת עליי יותר מאשר אימא שלי, או האחים שלי, או חברות הכי טובות שלי. כי מאוד חשוב לי מול כולם להציג כזה, אני בסדר. אני בטוב. כאילו, ויש את המעגל ממש המצומצם, שבדרך כלל זה באמת, ההתקפים שלי בדרך כלל נופלים על עידית ועל מיקי, שהם היחידים שזה נופל עליהם. לשמחתי, לאחרונה נכנסו לי עוד 2 מדהימות בחיים שלי, שאחת מהן בשבועיים האחרונים ממש ברמה של היום-יומי ככה, אנחנו בקשר, ואז אני אומרת, טוב, לפחות אני עכשיו יכולה קצת להקל על עידית, יש עכשיו קצת את ענבר בתמונה, אני יכולה קצת לפנות לענבר במצבים כאלה, אבל זה באמת לחיות בצורה מתישה, כי זה כל הזמן, גם לפחד על עצמך, אבל גם לפחד על הבן אדם שמולך. האנשים, מקודם שהזכרתי דורית, היא אישה יקרה לי ברמות שאי אפשר לתאר אותם. לא יודעת מה ההגדרה הכי שיכולה להיות, היא אימא, היא המלאך שלי, היא הכל. היום מי שמכיר אותי, אני יחסית היום במקום טוב בחיים שלי. יש לי את הארסנל כלים שלי, שאני יודעת היום איך לעזור לעצמי, אבל את יודעת, מישהי עם רמת מודעות כל כך גבוהה, ואינטליגנציה רגשית כל כך גבוהה, לא נתקלתי בחיים. ואני אומרת לעצמי, מעניין אם זה משהו מולד אצלך, שהתפתח, או דווקא מהמכה הזאת שקיבלת, כל הטיפולים והאנשים הטובים שהיו בדרך והיו שם והדריכו אותך, והם אלה שגרמו לך להגיע לדרגה הזאת. זה אני לא יודעת. כי לצערי הרב, אין לי כל כך את מי לשאול. אמא שלי לא נראה לי שהיא הכירה אותי שהייתי ילדה, ובטוח שהיא לא מכירה אותי היום. יכולה לשאול אולי את המחנכת שלי, אם היה לי את זה גם לפני. אבל אני זכיתי באמת באנשים מדהימים בחיים שלי. אנשים שעזרו לי מאוד לזקק את הדבר הזה, ברמה הזאת שאני יכולה להגיד לעצמי שאני מסתכלת, זה אנשים ספורים, אבל אני יכולה להסתכל לאנשים האלה בעיניים, כאילו, קודם כל אני מעריצה אותם, באמת, אני מעריצה אותם, כאילו, אם זה את מיקי, ואם זה את דורית, ואם זה את עידית, כאילו, באמת, ואת המשפחה שלי מבני ברק, כאילו, אני באמת מעריצה אותם, איך הם שרדו אותי 24 שנה? כאילו, אני עייפה מעצמי. אני לפעמים, כאילו, אני מתה להיפטר ממני. וזה גם לפעמים לראות את הגאווה בעיניים של האנשים האלה, אבל בו זמנית גם זה הרבה פעמים לראות את הכאב. בשבוע האחרון היו לי שיחות כזה,
לא, אני מבטיחה שאחרי הפודקאסט הזה כנראה, אם עד היום היא לא נתקע איתי קשר, כנראה אחרי הפודקאסט הזה היא בטוח מנתקת איתי קשר. זהו, אני כבר, נראה לי זה גזר דין מוות לקשר הזה. אבל בשבוע האחרון דווקא עידית אמרה שהתבגרתי ופתאום התחלנו לפתוח נושאים אחרים. כשהיא דיברה איתי על זה, היה לי מאוד קשה לשמוע את זה, אבל כמה קשה לאדם שמולי להיות איתי בקשר. למה היא התכוונה? אנסה להסביר את זה במה שאני זוכרת בין המילים שלה. אולי יום אחד היא תסכים היא לבוא ולדבר, זה יהיה בשבילי המתנה הכי גדולה אם היא תסכים, אבל החודש האחרון שהיא עברה איתי במקום הזה של האובדנות, זה היה לה לא פשוט. באותו יום חמישי שהיא ומיקי, הרופא שעשו החלפת משמרות, כאילו מיקי נשאר איתי בבית חולים והיא נסעה, אני מקווה שאני מדייקת איך שאמרה לי זה, כי כשאנחנו מדברות על זה מאוד קשה לי, אז אני לא תמיד כזה בריכוז. אבל היא אמרה שהחלק הכי קשה זה כאילו כבר, בקטמן ממש הייתה לנו שיחה רצינית על זה, שכבר אנחנו מוצאות נקודות יציאה. אנחנו מצליחות לראות איך אנחנו יוצאות מהמצב האובדני הזה, ואז פתאום יש עוד התרסקות, ואז פתאום כבר אחרי שכבר זה נראה שיצאנו משם, אני פתאום יכולה לבוא ולהתקשר אליה, שהיא בדרך הביתה. מקווה שאני אומרת את המשפט כמו שהיא אמרה אותו, באמת הכי קשה זה פתאום, את מתקשרת, אומרת לי, אז את תבואי להלוויה שלי? אז את תבואי, כאילו, והיא אומרת לי, וזה החלק הכי קשה. זאת אומרת, אני יכולה להיות איתך שמה, במה שאני יכולה, בלהיות איתך בהתקף, בלחבק אותך. שוב, אני מקווה שאני באמת מדייקת, אם לא... לחטוף ממנה, אני אחטוף בכל מקרה. אבל היא אומרת, אני יכולה להיות איתך שם, אני יכולה לחבק אותך, ללכת לשתות איתך מילשק, תגידי לי בואי נעשה סיבוב, בואי נדבר הכל. אני לא יכולה להיות איתך במוות. וזה משהו שאני שומעת ממנה כמעט מהיום שהכרנו. שאני לא יכולה להיות שם במקום של המוות. מתחיל בצד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום, זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן, זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות.